והיה לי מעולה. יש אחת אמרה לי אלבי ואני רגיש לזה, קצת שתיתי ועלה לי עוד אחת התלהבה. יש לי חברה בבית לא רוצה אף בעיה. ויילי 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 הבלגן הזה שלי, האישה שמה הכל וחוסלתי כמו גדול. חולה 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 את עושה אותי חולה, אוהב את הילדה לא רוצה לפגוע בה. ויילי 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 הבלגן הזה שלי, האישה שמה הכל וחוסלתי כמו גדול. ויילי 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 מבטים עפים הלילה והחום כאן עולה, בעל הבית תשתגע כל המועדון מלא. בחורות הן סוג של גזע, משהו מיוחד כזה, מפתות אותך ברגע, איך אפשר לצאת מזה? ויילי